הרבה, כן, ברק החן, אברום פריז, הגיעו לארץ, אמרו, חבר'ה, הייתם ברוסיה, היה מסירות נפש, זהו, נגמר, יש רבה חדש, דרישות חדשות. אז הוא סיפר ככה, הוא מספר לרבה, והרבה שומע את זה ביחידות. סיפור מאוד מיוחד, כי אנחנו שומעים הרבה סיפורים, מופתים וניסים, אבל פה שומעים איך חסיד מתייחס לרבה ואיך הרבה מתייחס לזה. טוב, הוא מספר לרבה שרמנדל, הפעם ראשונה שביקש לצאת מרוסיה, היה באמצע המעצר שלו. אשתו כבר נסע לפני זה, וחלק מהילדים. בתוף שני י' א', 51, הוא ביקש לצאת מרוסיה. החוקרים, 4-5 חוקרים, טוב. שם אותו בחדר, שאלו אותו, למה אתה רוצה לצאת? עכשיו, מה, כל בן אדם נורמלי, הוא אומר, אני רוצה לראות אשתי, רוצה ילדים, רוצה פרנסה, כן, לאיזה ננס, קראו לו שבת, היה אוסף כמה לירות שיכול לקנות חלה לשבת. למה אתה רוצה לצאת? מה רמנדל ענה? אני רוצה לראות את הרבה. הרבה שומע את זה ביחידות. הרבה אומר, באמת, אז זה עד כזאת, זה פלא. ככה הוא אמר, זה פלא, זה לא דבר רגיל. החוקרים, אנחנו חוזרים לסיפור, כן? החוקרים אומרים לו, נגמר, אין רבה. רמנדל, זה הפעם הראשונה, שהוא שמע על ההסתלקות של הרבה ריאץ, הרבה הקודם. הוא אומר, לא יכול להיות, חייב להיות רבה. זה המילים שהוא אמר. חוקרים שותקים, הם יהיו קצת בעניינים, אמרו, אתה צודק, יש רבה, אבל זה רבה חדש, צעיר, ולא כולם קיבלו אותו, רק הצעירים קיבלו אותו, הסכנים, קצת קשה להם לקבל אותו, יש לו הנהגות חדשות, והרבה שומע את זה, הרבה אומר, אולי שיספרו את זה לסכנים. וכן, כל אחד יודע שזקן וצעיר זה לא בגיל, זה רמנדל מעל גיל 90 בלונדון, יחי אדוננו, כולם מכירים את זה, יודעים את זה, מי שהיה שם, הבית משיח שם נוסד על ידי המניין שלו, שהמשיכו עם הרחזת יחי ובליל שבת וכולו וכולו.